תפילה למשה, איש האלוהים אדוני, מעון אתה היית לנו בדור ודור, בטרם הרים יולדו, ותחולל ארץ ותבל, ומעולם ועד עולם אתה אל, תשב אנוש עד דקה, ותאמר שובו בני אדם, כי אלף שנים בעיניך, כיום אתמול, כי יעבור, וישמורה בלילה. זרמתם שינה יהיו בבוקר כחסיר יחלוף, בבוקר יסיס וחלף, לערב ימולל ויבש, כי חלינו באפיך, ובחמתך נבהלנו, שתה עוונותינו לנגדך, עלומנו למאור פניך, כי כל ימינו פנו בעברתך, כלינו שנינו כמו הרה, ימי שנותינו בהם 70 שנה, בהם בגבורות 80 שנה, ורוהבם עמל ואבן, כי גז חשבנה עופה, מי יודע עוז אפיך, וכיראתך עברתך, למנות ימינו כן הודה, ונביא לבב חוכמה, שובה אדוני עד מתי, והנחם על עבדיך, סבענו בבוקר חסדיך, ונרננה ונשמחה בכל ימינו, שמחנו כמות עניתנו, שנות ראינו רעה, יראה אל עבדיך פעוליך, והדריך על ביניהם, והנו עם אדוני אלוהינו עלינו, ומעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננהו.